בוקר טוב לכולם, דף היומי בתלמוד עשר הספירות. אנחנו לומדים היום בחלק י"ג שיעור מספר 49, עמודים אלף שין צדי ג' אלף שין צדי ד'. למדנו בשיעור הקודם שהיות שבינה יצאה לבחינת גרון, לכן אין בינה שתעשה זיווג עם חוכמה בראש, כי אין בינה בראש, וזה היה מיוחד לראש דאריך. אם כך, אז גם אין שם דעת בראש. לאן יצאה הדעת הזאת? לבחינת שערות. אז אותה בחינה שבראש שיצאה לחוץ, לחוץ מהראש, היא נקראת קיטפין דאריך. כי אם אין בינה בראש, אין גם דעת בראש. אז איך יהיה זיווג על חוכמה? הרי צריכים דעת כדי לעשות זיווג על חוכמה. דעת זה דעת המזווג. אז אם אין דעת בראש, איך יהיה זיווג? התשובה היא, יהיה זיווג רק חיצוני. זיווג מצד שערות דיקנה. כי הרי הדעת יצאה לבחינת השערות. עוד דבר למדנו, שהשערות הן מתחלקות לגר ובק. גלגלת בעיניים שזה הגר, זה שערות רשע, ואחר הן שערות דיקנה. אז הוא אומר, אם האחפ הם שערות דיקנה ואחפ זה וק, ודעת המזווג צריך לשמש בגר, אז מה זה עוזר לי שנתת את הדעת בשערות דיקנה? אבל בשערות דיקנה זה וק, זיווג צריך להיות בגר. אם היית נותן בשערות רשע והיית אומר לי שבשערות רשע שם יש זיווג, הייתי מבין. אבל שערות רשע זה גם כנגד צמצום א', אז אני לא יכול לתת שם. אז מה אתה עושה? אתה נותן לי בשערות דיקנה, אבל אין וק. אז מה הפתרון? צריכים לפתור את זה. אז הוא עונה, בשערות דיקנה, במצב הגדלות, אז הם מתחברים עם שערות רשע, ואז הם גם בבחינת גר. רק מה מיוחד? למה בשערות דיקנה כן אני יכול ורוצה לתת את הדעת? מכיוון ששערות דיקנה הן נחשבות לבחינת למד דצלם, ומצד למד דצלם אפשר לקבל את ההערה. לכן כששערות דיקנה מקבלים הערת חוכמה, כמובן רק בגדלות, רק מצד למד דצלם, אז אנחנו מקבלים חוכמה חדשה. חוכמה דלמד בית נתיבות החוכמה. מה המסקנה הייתה מהשיעור הקודם? רק דרך שערות דיקנה נוכל לקבל את אור החוכמה, למרות שזה רק אור חלקי מהגר, שנקרא וק. שזה אור חוכמה שמתקבל דרך הבינה, היא ממעטת אותו, אבל זה כדי שלא תהיה שבירה. אז ככה בונים את האהבה. מי גלגלת? שהוא נקרא מ"ם דצלם. כנגד הגלגלת לא יתקבל אור חוכמה. גם אי אפשר שיתקבל אור חוכמה כנגד הגלגלת. ומפה אנחנו מתחילים לקרוא בעמוד אלף שין צדי ג' בטור א'. הרי שאחר הזיווג אחר הזיווג הכוונה אחר הזיווג דגדלות ואז חזרה הקטנות שעלה שוב המסך לפאתי הראש, דהיינו עוד פעם מפריד בזיווג בפאתי הראש בין שערות רשע לשערות דיקנה, אז הוציאה דיקנה לחוץ ושוב נעשית לבחינת מקיפים ואין בה אז מן הגלגלת אלא בחינת וגמורים, דהיינו מחסד ולמטה, אבל מבחינת חוכמה דראש דהיינו מוחא דאווירא מבחינת ל"ב נתיבות החוכמה, יש לה מבינה ולמטה. זאת אומרת, חסר לה רק גלגלתא דמוחא דאווירא.
כמבואר. הרי שלא נשאר יותר מבשר עוד נקנה מבחינת המקיפים, רק י' ג' ספירות. שם, איזה י' ג' ספירות נשאר? ואף ספירות מכתר, וחץ ספירות מחוכמה. והיא חסרה כל הגר דקיתרא דאריך. בבית עליונות כתר בחוכמה של המוח הסתימה דאריך אנפין. דהיינו, מבחינת גר דחוכמה שבו, שהיא מבחינת הוויה דאב שבו, את זה חסר לה. ומלבד זה חסרה גם כן המלכות שבו. אנחנו נגנזה ברדלה. מלבד זה חסרה גם כן המלכות דגלגלתה. גם נגנזה ברדלה. כי עצמות המלכות זה צמצום א', הנה הוא אומר שהיא נגנזת ברדלה. ואפשר להשתמש במלכות של צמצום א', אז בכל מקרה המלכות נגנזה ברדלה. אלא כיוון שמסר דפה דרדלה, אינו מתחיל רק בקרומה דאווירה. נמצא גלגלת כמעט במהלך עד עם רדלה, למה? כי מסך לא פועל עליו, כי יש לו חסדים מכוסים, והמסך שנמצא בקרומה דאווירה לא פועל על הגלגלתא. מי זה הגלגלתא? הראש הראשון דאריך. כי המסך שבפה דרדלה אינו מתחיל להיגלות רק למטה מן הגלגלתא. שימו לב, הוא נמצא למעלה מגלגלתא, הוא לא מתחיל להיגלות, אלא רק משם ולמטה. מתחת לגלגלתא. רק נזכיר את זה בקצרה, בציור קטן, שנזכור על מה מדברים. זה אומר, כשיצא העתיק, בגלגלתא ועיניים, הראש דאריך יצא מהאוזן, יצא בחינת גלגלתא. ומהחותם פה יצא בחינת מוח הסתימה. ביניהם היה מסך. למה? למה הופרד ביניהם? זאת אומרת שהכוח הזה שנקרא קרומה דאווירה, שזה מסך של צמצום ב', לא פעל על הגלגלתא. זאת אומרת, הוא נתן את כוחו של צמצום המדרגה רק מתחת לגלגלתא. למה? כי גלגלתא יש לו תיקון של חסדים מכוסים. זאת אומרת, הוא לא רוצה חוכמה, הוא נקרא אוויר, שהיד לא יוצאת מהאוויר. אז מה אומר המסך הזה? לא תקבל חוכמה. הוא אומר, אני בכלל לא רוצה חוכמה. אז זה לא ממעיט אותו מלהיות ראש. אז רק המסך שאומר לא תקבל חוכמה, מתחיל לפעול רק מתחת לגלגלתא. רק על החותם פה, ולא על הגלגלתא. זה מה שאמר לנו כאן. אומר, אינו מתחיל, אומר, אלא כיוון שהמסך דה פה דרדלה, שזה פה דה עתיק, אינו מתחיל רק בקרומה דה אווירה, רק פה. נמצא הגלגלתא כמעט במהלך התמרדלה. היא כמעט הגלגלתא במהלך הדימטיק. למה? מה זה כמעט במהלה אחת? זה מכיוון כי המסך שבפה דרדלה אינו מתחיל להיגלות רק למטה מן הגלגלתא. למטה מן הגלגלתא הוא מתחיל להיגלות. למה למטה? כי על הגלגלתא הוא לא פועל. הוא לא נמצא, הוא נמצא למעלה מגלגלתא, אבל הוא לא פועל על גלגלתא. כי הוא פועל כאילו כדי להמעיט את המדרגה, אבל הוא לא יכול להמעיט את המדרגה כשהיא לא רוצה. מה הוא אומר לה? אני אשלוט עלייך, יהיה לך חסר, כי אני לא אתן לך מים. היא אומרת לה, אבל אני לא צמא.
אבל לא יהיה לך מים, את חסרה במים, אני לא צמא, אני לא רוצה מים. ולכן אני לא מרגישה חיסרון בזה. מה נקרא בציור הזה רדלה? עתיק. רק הגלגלת בעיניים שלו? במצב הזה כן. מה, לא שמעתי? כן, רק הראש. הראש זה למעלה ממסך. ולפיך הרבה שעדיקנה, שום בחילת מקיפים. דיינו שהיא נמצאת מתחת המסך הזה, שיצא לבחינת גוף, דיינו מוח הסתימה, שנמצאת למטה המסך הזה, שיצא מפה לבחינת שערות. היא חסרה לגמרי ממלכות דגלגלתא. ונתבהר היטב שאין בדיקנה יותר משש ספירות חגת נאי דקיטרא. ושמונה ספירות מבינה עד אצילות, מבינה עד מלכות, מן מוח הסתימה. כמו שאמרנו בסוף טור א' וקצת בטור ב' למעלה, שאין בדיקנה יותר משש ספירות חגת נאי דקיטרא, ושמונה ספירות מבינה עד מלכות, מן מוח הסתימה. אז כמה זה יחד? שש ספירות ועוד שמונה, צריך להיות 14. שם י' ג' ספירות, הוא אומר. למה? כי גם מלכות נגנזה ברדה, זה צריך להגיד מבינה עד יסוד. שם י' ג' ספירות, אבל הפנימיים זה דקינה שפירושו. בית שעולה לראש במסר דפת הראש, שמבחינת הקרום עדי אווירה, מצד הפנימיות, יורד לסיום הדיקנה, ונעשית אחד עם השערות רשע, ונעד יש לה כל יו צפירות דקיטרא, וכל יו צפירות דמוך הסימה, כי הקומה כבר ממטה למעלה אצלהם, ואינה ממעטת אותם. אז מה הוא אומר? הוא אומר, בוא תראה יש הבדל בין המצב הקטנות לגדלות. כי אנחנו דיברנו בשיעור הקודם על בחינת הדעת, ושאלנו, מה קורה עם הדעת? היא משמשת או לא משמשת? ועונה לנו שהדעת משמשת בגדלות ובקטנות לא. קטן לא צריך זקן. גדול צריך זקן. למה קטן לא צריך זקן? כי הוא לא עושה זיווג על הבחינה הזאת, הוא מתחלק. כשהוא מתחלק, כשאין לו את המדרגת חוכמה, אז שערות דקינה ושערות רשע לא מתחברות, אז יש לו מסך מבדיל ביניהם, אז אין מה להשתמש בדעת. ואז הם י"ג בחינות. אבל אם לא, הם כף בחינות. ועניין עמידת המקיפים שלא כסדרם, כבר נתבהר לעיל. מה זה לא כסדרם? לא כסדרם, הוא מסביר. שהוא, משום שבעת הזיווג נבחן האב יותר לגדול יותר. למה אב יותר לגדול יותר? למה נחשב ככה? כיוון שבעת הזיווג, שיש מסך, אז יש דווקא חשיבות לכך. יש חשיבות שיהיה במדרגה, רגע, יש חשיבות שיהיה במדרגה עוביות, רצון, השתוקקות. למה? כי יש מסך, באים לזיווג. אז לכן מצד זה נבחן שהאב יותר נחשב לגדול יותר. מה שאין כן שלא בעת הזיווג, אם בן אדם אוכל, בא לאכול, ויש ארוחה עכשיו, נגיד סעודת שבת, אז זה טוב שהוא ברעב לסעודה. עד כדי שהרמב״ם אומר שאם יש שתי סעודות ביום, לא יאכל את הסעודה הראשונה ביום השישי, אלא יאכל רק את הסעודת לילה. למה? כדי שיבוא רעב. גם מהשעה התשיעית, לא נכון לאכול לחם יותר. למה? כי אם יאכל לחם יהיה שבע, יבוא לסעודה, חס ושלום, לא מספיק רעב. כי זה סעודת מצווה, אז צריך לבוא רעב לסעודת מצווה. למה? כי זה בית הזיווג. אבל אם רעב ואין לו אוכל, אז רעב ואין לו אוכל, אומר שלא בית הזיווג, שנשארו רקנים מרותם, הרי הרעב יותר, גרוע יותר. אם רעב ואין אוכל, אז זה גרוע. אם רעב ויש אוכל, אז זה טוב הרעב. ונמצא. ונמצא.
מלכות שהיא זכה מכולם עומדת מעל כולם, וכתר שהוא אב מכולם עומד למטה מכולם. למה? כי יש פה שני סדרים. מתי כתר, מתי מלכות עומדת למעלה מכולם? כשיש זיווג. מתי כתר עומד למעלה מכולם? כשאין זיווג. וכתר שהוא אב מכולם עומד למטה מכולם. מתי? כשאין זיווג. מה שהם נבחנים לרקנים מאורותיהם, היינו רק מאורות, מאותן הבחינות, החסרות להם עתה. אומנם הבחינות שיש להם, עתה אינה נבחנת למקיפים, אלא לפנימים, והוא פשוט. בקיצור, צריכים להסתכל על השערות, שכשרוצים לעשות עליהם זיווג צריכים לחבר אותם עם משהו עליון, עם שערות רשע. כשאתה בא לעשות זיווג, אז תחבר את שערות הנפש שלך למשהו יותר גבוה. אם אתה מחבר את שערות הנפש שלך רק לעצמם, אז אתה לא תוכל לעשות זיווג אמיתי. אין זיווג על השערות מצד עצמם. צריך לחבר אותם למשהו גבוה יותר. ורק אז יש לך דעת אמיתית. אם לא, אין דעת אמיתית. נשאר לנו חוב עוד למעלה שלא קראנו. מאלף, מי עוד קוף צדיתת? לא, לפני כן גם לא למדנו, אני חושב, רגע. מי קופצה דיזיין לא קראנו למעלה, נקרא למעלה. ואומנם עשר הפנימיים עומדים זה על גבי זה. כסדרם, כסדר צמצום א', כתר, חוכמה, בינה וכולי, עד המלכות האחרונה. הוא מחזיקים שיעור המקום המחזיק וסובל להיות ג' אורות מקיפים, ושיעורם שווה. זה סוד שערות דיקנה שיוצאים מהאורות, דרך נקבי השערות ומרים בסוד מקיפים. ואומנם יש חילוק אחד. בין פנימיים למקיפים. מה החילוק? הרי שניהם מאירים. אתה אומר לי שגם אור מקיף מאיר. אז מה ההבדל בין פנימי למקיף? הוא קיוט צפירות הפנימיות דקטר הם זה על גבי זה. מה זה על גבי זה? ממעלה למטה. שזה כסדר של אור ישר. כסדר של צמצום א'. וכן יהיו צפירות פנימיות של החוכמה. הם גם כן כסדרם זה על גבי זה. אומנם, המקיפים הם להפך, כי הם מתחילים ממטה למעלה. מלכות בראש, כל י"ג תיקוני דקנה. והכתר בסופם. למה? כי למדנו שמצד האוויות, ככל שעבה יותר, ואנחנו בעת הזיווג, אז זה משובח יותר. אבל אם לא בעת הזיווג, אז כל העבה יותר, הוא פחות משובח. לכן אומר שבמקיפים מלכות בראש, בראש כל י"ג תיקוני דקנה והכתר בסופם, וכן היו צפירות מקיפים של חוכמה, הם על זה הדרך גם כן, ולא די בזה, שגם כן כל הצפירות מקיפים של החוכמה הם עליונים מכל יהיו צפירות מקיפים של הכתר. אז הוא אומר עוד יותר מזה שבכל אחד מהם יש סדר כזה, גם החוכמה, עשר ספירות מקיפים דה חוכמה היא מחוץ או מעל המקיפים דה כתר. אין מה להגיד על זה הרבה פה. נמצא. כי האחרונה שבכולם, קופצה דיטט אני קורא. כי האחרונה שבכולם מצד הפנימיים, שהוא מלכו דה חוכמה, עומדת למעלה מכולם. עוד פעם, נמצא האחרונה שבכולם שהוא מלכו דחוכמה מצד הפנימים. עומדת מצד המקיפים למעלה מכולם. שאם הם היו בפנים ככה והוצאתי אותם החוצה, אז מי שהיה הכי למטה, נהיה הכי למעלה. מי הכי למטה?
היה כתר וחוכמה. איך הם עמדו? בכתר, כתר הוא מבינה עד מלכות, ואחר כך בחוכמה, מתחת לכתר, כתר וחוכמה עד מלכות. אבל כשוצאת אותם מבחינת מקיפים, אז המלכות למעלה, כי בפנימים לא יכול היה להם, להיות להם זיווג, במקיפים יש להם זיווג של מקיפים, אז הוא אומר שהמלכות למעלה והכתר למטה. אז גם כתר, באופן כללי, הוא למעלה, למעלה או מחוץ לחוכמה, וחוכמה היא למטה, ומלכות החוכמה יוצאת הכי למטה. והטעם כלהיות אור מגולה מקיף, להקר בתחתונים לסובלו, ולכן העליונים לא נתגלו, רק למטה ממדרגתם. ולפי כך, לפי מה? עוד רש. לפי שיש הופכיות, והחוכמה מעל הכתר, וכן המלכות של כל אחד מהן, מהחוכמה והכתר למעלה, והכתר של כל אחד מהם הוא למטה. לפי כך, כתר שבכתר שהוא מדרגה עליונה יותר, באופן רגיל, ללא היפוך, מדרגה עליונה יותר, נתגלה במדרגה היותר תחתונה שבכולם. וכן המלכות שבחוכמה, שהיא היותר קטנה שבכולם באופן רגיל, נגלית אתה במקיפים למעלה מכולם, כי יש כוח בתחתונים לקבלה, וכיוצא בזה בשאר הספירות. אז ככל שיותר למעלה, זאת אומרת שאפשר לקבל אותה יותר. ומה שאני אומר, אומר ברש א', שכתר שבכתר נתגלה במדרגה התחתונה, לא דייקתי למילתי, שהרי אינם רק י' ג', ומצד הכתר יש רק וק. הם י' ג' תיקוני דגלה לבד, ואינם כף תיקונים שתגיד שיש את כל היות ספירות של כתר וכל היות ספירות של חוכמה. הרי למדנו שמצד הכתר יש רק וק. אך הכוונה לומר כי המדרגה היותר עליונה שבכתר שהוא נקרא ונקה, שהוא החסד, נתגלה במדרגה התחתונה, כמו שנתבר בעזרת השם. בעמוד הכותב בטור א' הוא אמר לנו, כך הוא אמר, הרי שאחר הזיווג שעלה שוב המסך לפלטי הראש, הוציא את הדיקנה לחוץ, ושוב נעשה את מבחינת מקיפים. אין באז מן הגלגלת אלא מבחינת וגמורים, דהיינו מחסד ולמטה. אבל מבחינת חוכמה דראש יש לה מבינה ולמטה. עוד רשבית, גם דה, אני יודע שזה הכל מורכב, אני תכף אסביר. גם דה כי אין גדר המקומות, כמו שנראה בעיניך לסדרם, זה על גבי זה ממש. כי אין סדר המדרגות כפי היות המקום עליון או תחתון. כי הלא יש מקום למטה ונקרא עליון, ויש מקום למעלה ונקרא תחתון. במה זה תלוי? בהקשר, בהקשר של הזיווג. כי הלא המקום שתחת הפה הוא יותר תחתון מכולם. ואומנם, הוא מכלל המקומות העליונים, להיותו סמוך אל הפה. הוא מקבל האור והאבל היוצא משם. יותר מכמה מקומות העליונים להיות סמוך לפה. וכן הסמוך לעיניים. וכן הסמוך אל החוטם. כי גם הם, מהם יוצא תארה. אז ככל שהוא סמוך יותר להארה, הוא נחשב לעליון יותר. ואין תמה, ואם תאמר, ברש ג', ואם תאמר, מקום שתחת הפה היה ראוי לקרוא תיקון ראשון, אך דע כי אין הבדל, אין הדבר תלוי בזה, רק ראוי להעריך המקום עצמו, אם הוא עליון אם לאו, וקרוב למקום ההבל. ולפעמים יש מקומות עליונים שהם גבוהים ממקום ההבל, הדבר הזה תלוי בהערכה. מה זה בהערכה? שהעריך המעציל יתברך. המקומות בסדר י' ג' תיקוני דיקנה על דרך שנבער. אז הוא אומר לנו כך. בוא נעשה סיכום למעלה ועד.
אומר לנו שאנחנו רוצים לבאר את שערות דקנה. ושערות דקנה יוצאים ממוח הסתימה. ואם תאמר שהם יוצאים גם מגלגלתא, אין הדבר כך. אלא הם יוצאים משערות דקנה ומשערות דקנה שהתכללו מגלגלתא. זאת אומרת, כל השערות יוצאים מדקנה, כל השערות יוצאים ממוח הסתימה, רק מוח הסתימה כלולה מגלגלתא. ואז הוא אומר, אם אתה בא למדוד את השערות האלה, אז הן מתחלקות לשמונה וחמש. שמונה מצד שערות דקנה, מצד האחב שהם כלל השערות, ועוד מה שהם לקחו להתכלל מהעליון, מגלגלתא, הם לקחו להתכלל רק עם ד' או עם ה', נראה את זה בהמשך. ולכן יש עוד ג' תיקונת דקנה. פה הוא אמר שש, שזה יוצא 14, אבל אנחנו נראה איך שתיים מהם מתבטלים, וצריך לעשות מזל כולל. אז הוא אומר, מפה אנחנו מתחילים ללמוד את תיקוני דקנה. קודם כל תדע, כשאנחנו רוצים לדבר על זיווג, על חוכמה, אפשר לדבר רק משערות הזקן. למה? כי כל הדת שהייתה בפנימיות, שאי אפשר לעשות עליה זיווג, כי אם נעשה עליה זיווג, אז יהיה זיווג על צמצום א', והיה לנו גניזו דאבא ואימא. זאת אומרת, אי אפשר לעשות על אור חוכמה בפנימיות המדרגה. אז הבינה יצאה, ונקרא כתפוי של עריך, והדעת שעליה צריך לעשות זיווג, אם אין בינה בראש, היא לא יכולה להיות בראש. לאן היא יצאה? לשערות הזקן. רק בשערות הזקן יש דעת. זאת אומרת, שם אפשר לעשות זיווג, אבל השערות דקנה הם ואג. הם לא גר, ורק בגר אפשר לעשות זיווג על דעת. הוא אומר, אוקיי, אז מה הפתרון? הפתרון להתחבר עם שערות רשע. בגדלות. זאת אומרת, לקבל משערות רשע. ובכל זאת, גם כשהנקבה מתכללת עם הזכר, ששערות דקנה זה כנגד הנקבה, שמתכללת עם הזכר, אז גם אז רק הנקבה נותנת, רק גם התכללות הזכר שבתוכה. קצת דומה למה שלמדנו בזיווגים, שיש זיווג דהתלבשות ויש זיווג דהוביות. ובכל אחד מהם יש זכר ונקבה, רק השאלה מי העיקר שם. אז כשבאים לעשות זיווג על צד הנקבה להתפשט למטה, שהנקבה זה מוח הסתימה, היא צריכה להתפשט למטה לתחתונים. אבל אם היא מלא לא יכולה לעשות זיווג, אז מי כנגדה נמצא בשערות? כנגד מוח הסתימה, איזה שערות יש? נכון, שערות דקנה, יופי ישראל. שערות דקנה, שערות רשע, הן לכאורה כנגד הגלגלתא. אומר, רגע, אז איך אני אעשה זיווג? אתה צריך לעשות זיווג על שערות דקנה. אומר, אני אעשה זיווג על שערות דקנה, גם מטעם שדקנה התכללו בגלגלתא. לא מצד החיבור בין גלגלתא למוח הסתימה, אלא בין המוח הסתימה שהתכללה מגלגלתא. עכשיו, כל זה אני לא יכול לעשות במוח הסתימה. למה? כי במוח הסתימה כבר למדנו, אי אפשר לעשות את הזיווג בפנימיות. אז אני צריך ללכת לעשות את הזיווג מצד השערות דקנה. אז אומרים כך, בוא נבדוק מה יש לי בשערות דקנה במצב הגדלות. הוא אומר, י' ג' בחינות. אם לא, אם תגיד שהם רק וק, אז יש בינה ועוד חגת נעים, זה שמונה ספירות. אז אם יש רק שמונה ספירות, אז על מה אני עושה זיווג? אין לי גדלות. הוא אומר, אוקיי, אז יש בהם גדלות. יש בהם גם את הגלגלתא, אבל לא גלגלתא שמחוץ אליהם. או שערות רשע שמחוץ אליהם, יש להם גם את מה שמתכלל מהם ומהעליון. ומזה יוצא שערות דקנה. נראה לנו פה את כל הסדר, מה העליון, מה תחתון, איך זה מתקבל בדקנה לעומת בראש, איך זה במקיפים, איך זה בפנימים, כל זה לא כדאי להיכנס לכל זה עכשיו. כן? מה זה כל הדיבור על המקיפים במסגרת שלנו? לא, איך זה קשור מקיפים בכלל? איך זה קשור מקיפים? כי הרי בפנימיות המדרגה אי אפשר לקבל את האור. אז כל האור שבשערות דקנה זה כמו שערות מקיפים. למה? כי זה לא בפנימיות המדרגה. וגם אורות מקיפים הם לא בפנימיות המדרגה. ובמקיפים יש סדרים קצת שונים מאשר באורות הפנימיים. הם עובדים הפוך.
אז איך הם עובדים בדיוק? אנחנו נראה כשנלמד את צהרות דקנה. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. בשיעור זה למדנו על היות צהרות דקנה י' ג' ולא כף. נקודה שנייה. היה לנו הווה אמינא לומר שהם יהיו כף, מכיוון ששערות דקנה מתחברות עם שערות רשע, ולכל אחד יש 10 ספירות, כפי שיש בפנימיות 10 ספירות בגלגלתא, ואיזה ספירות במוח הסתימה. נקודה הבאה, אומנם אין הדבר כך, אלא שהזיווג על שערות, סליחה, הזיווג לקבלת חוכמה נעשה רק בשערות דקנה, כדי להתקבל לתחתונים. אולם יש בהם גם את ההתקללות משערות רשע, וזאת כפי שקורה בפנימיות המדרגה. שמוח הסתימה כלולה גם בגלגלתא. והבאה. בהיות צהרות דקנה רק וק, אז יש להם מבינה ומטה 8 ספירות. רק 8 ספירות. ועוד יש בהם את ההתקללות מגלגלתא, שזה עוד 6 ספירות. ויחד יוצא י"ד ספירות. כיוון שספירה משותפת הם י"ג. נקודה הבאה, בשיעור הבא נתחיל ללמוד את התחלת י"ג תיקוני דקנה. עד כאן היום, תודה רבה.